שיעור של היום, ריף חולין, דף י"ד עמוד ב', השיעור מתחיל בדף י"ד עמוד ב', בשורה הראשונה, בסוף השורה. למדנו במשנה שנפלה מן הגג, אז הדין הוא שהיא טרפה, כי תכף נסביר מדוע, או שנשתברו רוב צל... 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 צלעותיה, גם כן טרפה. אמר אבונה, הנייר בהמה למעלה, ובה הוא מצאה למטה. אין חוששים משום ריסוק איברים. נסביר פה לפי העריף המבואר שכתבנו, ‫שהגמרה נמצאת פה בדף נ"א עמוד א', ‫והגמרה מביאה פה את המשנה ‫שנפלה מנהגה, כלומר שאף על פי שאין אנו רואים בה שבר ‫ולו מכה, ‫חוששים לריסוק איברים, ויסורה. למה? וכל שלא שאתה... מעת לעת היינו, אם לא חיכינו כדי לשחוט אותה, שיעברו 24 שעות, וגם לא עמדה מכוח הנפילה, וגם לא הלכה, אז כל עוד ואין לנו את כל הדברים האלה, אפילו שהם בדקו את האיבריה הפנימיים אחר השחיטה, בכל זאת היא אסורה. כל המושגים האלה שאתה מעת לעת, עמדה, הלכה, אנחנו נדבר עליהם בשיעור הבא, אבל זה העיקרון. כל זה כתוב במשנה, שאם נפלה מן הגג, חוששים. שמן יתחזקו אחד מהאיברים הפנימיים, וכן, אם נשתברו רוב צלעותיה, גם כן אסורה. עכשיו, מסביר פה הר"ן שנפולה, שנפ... כן, זה נקרא נפולה, זו שחוששים לה דווקא שנפלה מגובה עשרה טפחים, אבל פחות מכן אין חוששים לה. כך כותב, כך מובא בגמרא בבא קמא בדף נ', בבאה ברמב״ם. ודווקא בנפלה מעצמה, אבל אפילו האחרים, אפילו בפחות מעשרה טפחים, חוששים לריסוק איבריה. כל זה בהסבר דברי המשנה, על פי דברי הר"ן כאן. הגמרא מביאה שאמר רב הונאה, הן בהמה למעלה על הגג, הוא בא ומצאה אותה למטה על הארץ. אין חוששים משום ריסוק איברים, ‫כיוון שלא ראינו שנפלה, לא ראינו את הנפילה שלה, אז אנחנו תולים לומר שהיא קפצה מעצמה. ובקופצת מעצמה לא חוששים לריסוק איבריה, משום שלא חוששים, אלא בנפלה ודאי שלא לדעת. דווקא אם ודאי נפלה ולא מדעתה, בזה חוששים לריסוק איברים. אבל מן הסתם, אנחנו אומרים שהיא קפצה מדעת, וכל לדעת, דהיינו, מדעתה, היא חשבנה את הקפיצה, והיא יודעת להעריך שלא יקרה, לו שום, לא יקרה לה שום נזק. ‫לכן אין בזה משום ריסוק איברים, משום שהיא יודעת להעריך ‫אם יכולה לקפוץ. ואפילו אנו רואים שאין יכולה ללך, <coughs> אפילו אך כל לדעת עצמה אינה מתרסקת כל כך שתטרף, ‫שדהיינו שתהיה טרפה, ‫מלחמת הריסוק איברים. כפי שיבואר מיד במעשה שהגמרא מביאה. <clears throat> כל זה בדברי הר"ן. שהגמרא מביאה מעשה, ההוא גדיא דאבל לרבינה, דחזך ושלה מפומה דאיגרא, נפל מאיגרא לערער. ‫עתלקא מדר אבהשי אמר ליה, ‫הדאמר עבונה הניח בהמה למעלה, ‫ובה ומצאה למטה, ‫אין חוששים משום ריסוק איברים, ‫משום דאית לה מידי למזרח, ‫והאי לא אבה לה מידי למזרח, ‫או דילמה משום דא עמידה נפשה, ‫והאינמי עמידה נפשה. ‫אמר ליה, משום דא עמידה נפשה. להסביר את הדברים, נביא תמונה משיחת חולין. היה מסע בביתו של רבינה, של גדי, שהוא היה על הגג, והוא קפץ מן הגג דרך הערובה. היה איזשהו סוג של חלון כזה בגג, והוא קפץ. אז בא רבונה והלך לראו, לשאול את... זה היה רבינה, כן? הלך לשאול את רב אשי. ושאל אותו, מה שרב הונא אמר, שאם אדם השאיר גדי על הגג ופתאום מצא אותו על הרצפה, ואנחנו לא חוששים שמתחזקו בעייו, האם זה משום שכשהוא קופץ, הוא קופץ מעל הקיר, והוא יודע לבוא ולאחוז קצת ב... ‫להיתפס קצת בציפורניו, לקיר כדי לא uh, ליפול בחוזקה. ובמקרה של הארובה אין פה קיר של הגדי של רבינה שיכול להחוז בחוזקה. <coughs> ואז במקרה כזה, אם זה הטעם של רב הונה, אז בעצם צריך לחשוש שמא יתחזקו אבריו, או שמא נאמר שהסיבה שרב הונה התיר זה משום שלא בגלל שהוא מתאפס, ב... שהוא מתחיל להחזיק בציפורניו בקיר, אלא בגלל שהוא פשוט יודע להעריך את הקפיצה, ויודע לקפוץ בצורה שזה לא יזיק לו. ואם כך, אז גם במקרה של הערובה הוא יודע להעריך, ומן הסתם, לכן לא התחזקו אבריו. זהו ההסבר <coughs> של דברי הגמרא. אז ענה לו רבשי, כן, הדאמר אבונה הניח בהמה למעלה, משום די תלמידי למשרח, נו, לא, זאת, זאת הייתה השאלה, אז אמר לו רבשי, <coughs> משום דאמרה, עמדה נפשה, והאינה ממי עמדה נפשה, התשובה הייתה שבאמת שהסיבה שאנחנו מתירים, שרב הנבונה מתיר במקרה שהוא היא הייתה על הגג ומצא אותה על הרצפה, זה בגלל שהיא יודעת להעריך, לקפוס, ולכן במקרה של הגדי הזה, אז מתירים, כיוון שגם אם אין לו קיר כדי לבוא ולהתאפס עליו, או בעצם לנעוס את ציפורניו, הדין הוא שזה מותר. אז אלו דברי הגמרא, כן, כמו שהבאנו וכמו שהסברנו פה בדברי על ידי הציור. ‫הגמרא מביאה עוד מעשה. האם אמרתה דאווה ברחבניה. ‫דאווה משדרת קראי הבת ראיתה. ‫זאת אומרת, הייתה כבשה בביתו של יהודי בשם רחבניה. ואהבה משדרת, קראה בת רייטה, הייתה גוררת את הרגליים ‫החוריות שלה אחריה. אמר רב ימר, היי שגרונה נקטה. כלומר, חולי לקה אותה <אח> על הירך, ‫מתובא ואומר שאין לחשוש פה ‫לחשש שמאיילה סוג של שיתוק, ‫דהיינו שחוט השדרה נפסק. ולכן יש לה שיתוק. אלא שיגרונה, שיגרונה זה סוג של חולי, כנראה רומטיזם, ככה גם היום קוראים, ‫שיגרון זה רומטיזם, כן? שאין בו טריפות, ולכן החולי הזה של הכה אותה הירך, הוא לא מתחיל ולכן נקשרה. ‫מתקיף לה רב ודילמה, חוט השדרה הפסיק. אז הוא חשש אולי באמת, זה <coughs> כן בא מחמת, ש... יש חוט השדרה נפסק, אנחנו יודעים שאם נפסק חוט השדרה ברובו זה מטריף את הבהמה. בדקוה ואשכחוה כרב זאת אומרת, בהסתבר, שאחרי ששחטו את הבהמה, בדקו את חוט השדרה, ובאמת היה, הפסיק רובו, וצדק רב ואפילו האחים, הלכתה כרב ימר, זאת אומרת הגמרא שבכל זאת הלכה כרב ימר, שלא חוששים שנפסק חוט השדרה, אלא רק לשגרון. למה? מה היא טעמה? שיגרון השכיח ‫חוט השדרה לא שכיח. זאת אומרת, המחלה הזאת של שיגרון, של רומטיזם, הוא דבר מצוי. מה שאין כן, שחוט השדרה ייפסק, זה דבר לא מצוי, ולכן תולים במצוי, ולכן גם אם היא גוררת רגליים, הדין הוא שהיא כשרה. וכל זה נפסק בשולחן ערוך, נראה את זה בריף המבואר, כן, כל הדינים האלה, ‫ש... ‫קפצה מדעתה אפילו ממקום גבוה הרבה, אף על פי שאנו רואים שאינה יכולה ללך, אין חוששים לה. לא שנה קפצה מחלון שבכותל, לא שנה מערובה שבאמצע הגג. ‫לפיכך, אם מניחה למעלה ערובה ומצאה למטה, אין חוששים לה בסימן נ"ח, ‫סעיף י"א. גם לגבי בהמה שגוררת רגליה, בסימן ל"ב, סעיף ז, אין חוששים שנפסק החוט. אלא אמרינן, והוא כאב הרגליים, שהוא נקטה, זה מה שקורה לה, הוא הדין באוף נמי דינא אחי, אומר הרמה. נמשיך פה בדברי הרי"ף. אמר רב הונא, זכרים הנוקחים, או המנקחים זה את זה, מדובר על אלים, אלים זכרים, שהם באים ו... הם מתנכחים אחד בשני, אז אין חוששים משום ריסוק איברים. לא חוששים שמא בגלל מחמת המכות שהם נותנים אחד לשני, הם, וזה גורם לריסוק איברים, ולכן הם עדיין כשרים, ואי נפיל להרעב עדיין חוששים, אבל אם אחד הפיל את השני בכוח, אז הדין הוא שכן חוששים, ואז צריך לעשות בדיקה ולא לשחות תוך 24 שעות וכולי, כמו שהזכרנו. אמר רב מנשה, הנה דכרה דפתקי גנבי, אין חוששים משום ריסוק איברים. זאת בא רב מנשה ומביא שהגנבים שהם בעצם משליכים, באים לגנוב אלים מבית מתוך חצר של מישהו וכדי להעביר את, ה, את האלים האלה מחוץ לחצר הם צריכים לזרוק לתפוס את האלים ולזרוק אותם מעל פני הכותל של החצר. אז אומרת הגמרא, שלמרות שהם זורקים אותם והם נופלים מכותל גבוה מאוד, אין חוששים משום עיסוק איברים. מה היא טעמה? המתנאי הוא שדו להו, כי יחידי דלי רעטו הם מקפידים, הגנבים האלה, לזרוק את האלים האלה, מעל הכותל בצורה כזאת שהם ייפלו על המותניים, ‫דהיינו על אזור הזנב שלהם, ששם אין פה חשש לריסוק איברים או פגיעה בחוט השדרה, כי שם החוט השדרה הוא לא משמעותי, הוא לא מטריף. והסיבה שהם מקפידים לזרוק אותם בצורה כזאת דווקא, ‫כי חידל יראה אותו כמה היו כדי שלאחר שהם עברו את הגדר, הם לא יצטרכו לשרוב אותם על הכתפיים. ואז הם מריצים אותם לפניהם, יוכלו ללכת ולרוץ איתם. ‫אדרינהו, ודאי חשינן, אבל אם הם משום מה החליטו ‫להחזיר את האלים לבעל הבית, ואז הם עשו את זה בצורה כזאת, שהם זרקו את האלים בכיוון ההפוך, ‫דיינו מרשות הרבים לכיוון החצר של בעל הבית, אז כן צריך לחשוש, כי שם באמת הם כבר לא... ‫מקפידים איך הם ייפלו. ‫ואני מילא דעת חינאו מחמת ירעה. ‫מתי אנחנו חוששים שהם ינפלו ‫בצורה לא נכונה, ‫ואז יש חשש טרפות. ‫דווקא כשהם מחזירים, ‫הגנבים האלה מחזירים את האלים האלה, ‫מחמת פחד, פחד מהשוטרים, ‫שהם יתפסו או סיבה זו או אחרת, ‫אבל אם זה מחמת תשובה, ‫בגלל שהם רוצים לחזור בתשובה ‫ולהשיב את הגזלה לבעלים, ודאי תשובה מעלייתיו, אז ודאי שהם משתדלים שהתשובה שלהם תהיה תשובה טובה, והם יחזירו את האלים באותו מצב, שהם היו, דהיינו במצב שהם לא טרף. אמר רב נחמן, בית הרחם אין בו משום ריסוק איברים. זאת אומרת, גם כשהעגל נולד, למרות שהוא עובר מקום צר דרך הרחם, לא חוששים משום ריסוק איברים. ואמר הרב נחמן, בית המטבחיים אין בו משום ריסוק גברים. גם כן כשרוצים לשחוט בהמה ומפילים אותה על הארץ, למרות שמפילים אותה ממקום גבוה, כדי שהיא תיפול על הגב ואפשר יהיה לשחוט אותה, בכל זאת לא חוששים משום ריסוק איברים. ומה הסיבה? תכף נראה. מדוע, מדוע לא חוששים למרות שפה דוחפים אותה בכוח, אנשים דוחפים אותה כדי להפיל אותה וזה כבר לא תלוי בה, היא לא, זה לא נפילה מצד נפילה עצמאית מרצונה. הגמרא מביאה, ההוא תורה דנפל והשתמע קל גן יחוטה. זאת היה מעשה שהפילו את השור וכדי לשחוט אותו ונשמע גם קול של כאבים, כן? גניחות של הקול, של, ה... של, ה... של השור הזה, ‫שכנראה מחמת הנפילה, זה גם לכאבים, ולכן הוא התחיל לילל על רב יצחק בר שמואל בר מרתר, ושקל משופרי שופרי. נכנס רב יצחק בר שמואל ‫ולקח מן החלקים המשובחים של הבהמה הזאת, ולא חשש משום שום טרפה. אמר אלי רבנן, לא חי ישמור משום ריסוק איברים. שאלו אותו, הרי הפילו אותה ממקום גבוה, ואפילו השמיע קול מחמת כאב, כאבים. איך אתה בא ואוכל כל כך בקלות ולא חושש לפחות לחומרה, משום שיש בה טרפות של ריסוק איברים? ‫אמר והוא, אחי אמר רב, ציפורניו נועץ בקרקע עד שמגיע לארץ. זאת אומרת, הבהמה, בכל זאת, גם אם דוחפים אותה בכוח, היא משתדלת לבוא ולתפוס עם הציפורניים כדי שהנפילה לא תהיה חזקה מדי, ועיקר שבאמת אין פה חשש לריסוק איברים. נראה כמה תמונות פה בדבר הזה, ונראה את ההלכה. פה רואים פה את ה... כבש שגורר פה את הרגליים, ולהלכה אנחנו לא מטריפים, כיוון שתולים את זה בשיגרונה, דהיינו בהומטיזם. פה רואים את שני האלים, לא חוששים, גם כן הרוסו איברים כל עוד, והם מנקים זה את זה, למרות שהם נותנים מכות כואבות וכולי, אבל אם אחד הפיל את השני על הרצפה, אז בזה כן יש לחשוש, ובזה הדין הוא... שחוששים לריסוק איברים. פה, פה רואים איך שהגנב זורק מעל הכותל הגבוה את האלים, אבל הוא משתדל שהם ייפלו פה, כמו שאנחנו רואים, על הזנב, ואז אין חשש פה להפסקת חוט השדרה, וזה קשה. נראה פה רק את הריף המבואר עם קצת הלכות שראינו לגבי גנבים שגנבו בהמה מאדיר. אז זה כן נפסק בסימן מונחי סעיף יב, לא נקרא את זה מרוב, משום קיצור הזמן. גם את הדין הזה של בהמה ‫שילדה עם ידוע שכלו לו חודשיו, פה יש הדגשה של הר"ן, שצריך תנאי נוסף, שכשהוא נולד, מותר לשחוט אותו אותו יום, בתנאי שידוע לנו שכלו לו חודשיו, ‫דהיינו תשעה חודשים לבהמה גסה וחמישה חודשים לדקה מיום שהוא נולד. ולא חוששים שמן יתחזקו איבריו בשעת הלידה, מחמת חברי לידה. אבל אם אין ידוע שקלולו חודשיו, זה אסור משום חשש נפל, ואז צריך לחכות עד שיעברו שמונה ימים מהלידה כדי לשחוט אותה עד ליל שמיני. לגבי הנושא של בית מתרם, מה אם זה כבר הסברנו בו, ‫שירביצו, כן, שורש ירצו לשחיטה, ‫אבל כפי שנפל נפילה גדולה, אז אנחנו מקילים בדבר הזה. ‫במה שהכאותה על שדרה, ‫זה עדיין לא ראינו, תכף נראה עכשיו. פה אולי נראה זה לא לפי הסדר, פה התמונות, אז נראה לפחות את התמונה. פה רואים פה את העובר שיוצא ממקום הרכב, שזה מקום צר, לא חוששים כן, לטרפות. פה רואים איך שה... שוחטים דוחפים את הבהמה, אפילו שזה מקום, אפילו אם מקום גבוה, כן, כדי לשחוט אותה לא חוששים, כמו שאמרנו, והיא קשרה. נראה פה את הסוף דברי הרן, דברי הריף. ואמר רב יהודה אמר רב, היכה על ראשה והלכה לה כלפי זנבה. זאת אומרת, אם יש לו מקל ארוך, ונתן מכה, מדובר פה במכה, אפילו מכה חזקה, כן? ‫היכה על ראשה והלכה לה כלפי זנבה. זאת אומרת, בעצם המכה הזו התפזרה על פני כל הגוף, ‫כן? או על גבי הזנבה והלכה לה כלפי ראשה, ואפילו כנגד כל השדרה. אין חוששים משום ריסוק איברים. ‫היות והמכה היא מתפזרת על פני כל הגוף של הבהמה, אז אין פה חשש לריסוק איברים, כי... המכה מתפזרת והיא לא יכולה לגרום לריסוק איברים. אבל ישלים חוטרא הפלגה, זאת אומרת, אם המקל הזה הוא קצר יותר והמכה מגיעה, לא מתפזרת בנקולה שדרה, אלא מגיעה רק למקום אמצע ‫השדרה דחרצה, ‫חי שינן. למה? כי אז המקום, הקצה המקל, הוא מגיע לאמצע השדרה, ושם מתרכז המכה, מכה חזקה מאוד, מדובר פה מכה חזקה, ‫כך מסביר רבנו יונתן. אז כן, יש לחשוב ששם, באותו מקום שהייתה המכה החזקה, התרכזה במקום אחד, ‫שנפסק חוט השדרה, ולכן צריך בדיקה. ואם מחיה פסקה, ‫הנה ממחיה לאורכה ואילבא כתרי בחותך, ‫החי שינה. יש פה עוד שני מקרים. ‫זאת אומרת, אם הוא בא ונתן את המכה לרוחב של הבהמה, אז גם שוב, זה מתנקז רק במקום אחד, זה לא מתפזר על כל הגוף, או שהוא נתן מכה לכל אורך השדרה, אבל במקל הזה יש גם כמו קשרים לכל אורך המקל, ‫ואז... ‫הקשרים האלה הם בולטים במקל ‫והם נותנים מכות מרוכזות ‫מקומות מסוימים בחוט השדרה, ‫על השדרה, ‫ולכן זה באמת יכול להטריף, ‫לכן חי שינן. ‫פה נראה כמה תמונות, ‫תכף נראה מה מדובר פה. ‫פה רואים פה המקרה של המקל ‫שהוא נתן באמצע לרוחב, ‫כן? אם אחי פסקה חי שינן, ‫היינו בהפסק, כלומר, לרוחב, אגב, ‫חיישינן לחוט השדרה, כי בעצם זה מתחכז במקום אחד, או במקרה שזה מקל לכל אורך השדרה, אבל יש פה קשרים, כמו שאנחנו רואים, מקומות מסוימים ששם זה בולט, אז בכל המקומות האלה, שם המכה חזקה ויכולה גם לגרום לפסיקת חוט השדרה, ‫או עוד אופן שגם חוששים לו. ‫לשום טריפות, שאם הוא המקל הוא מגיע רק לחצי, גם פה המכה החזקה מתרכזת פה בנקודה מסוימת, ולכן זה מטריף. אבל אם המקל הוא ארוך, הוא מגיע עד הזנב, ‫המכה מתפזרת, הזה, זה כשר ולא חוששים. וכך נפסק בשולחן ערוך, סימן למד בצעים ו', ‫בהמה שהיכו אותה על השדרה במקל, והלך המקל על פני כל אורך השדרה כשרה. הוא מביא גם את שלושת המקרים האחרים, ‫שזה כזה חוששים שמן נפסק חוט השדרה.